עכשיו הסיפור הבא קשור גם לנדלן, גם לספורט. ברחבי הארץ נבנים אצטדיונים חדשים ומשוכללים, והמגרשים הישנים, המקומות שהיו פעם מגרשי כדורגל מיתולוגיים, נהרסים לטובת נדלן במיליונים. עידו סולומון כתבנו יצא לסיור פרידה. שם היה השער של המגרש, פה זה היה אזור הטרבונות, פה ישבו הקהל. על השטח הזה, שעכשיו עומדים עליו חמישה רבי קומות בלב פתח תקווה, התנהלו עד שנות ה-70 משחקי כדורגל סוערים של קבוצת הפועל פתח תקווה. כמו שאתם רואים, הנה זאת החומה שהייתה של האצטדיון, זה השאריות של החומה, וממש בסמוך אליה, למעשה החומה היא הייתה הגדר של הבניין הצמוד, ששם גרו ופה שיחקו כדורגל. כשהפועל עברה לשחק באצטדיון האורווה, המגרש הישן נותר נטוש, עד שב-1989 רכש לוזון את הקרקע, וכעשור לאחר מכן החל לשווק את הדירות. המקומות של המגרשי כדורגל הפכו להיות יושבים מה שנקרא בצנטרום של הפיילה, והיו חייבים להפוך אותם למגורים. אם תסתכל מסביב סביב, אז תראה שהכל מגורים. גורל דומה ציפה גם לאורווה, שם קוראים בימים אלה אור וגידים פרויקט מגורים נוסף, שיכלול בסופו של דבר כ-430 יחידות דיור. בעבר מגרשי הכדורגל היו בדרך כלל מחוץ לעיר, או בשולי העיר. מאחר והבנייה במשך השנים התקרבה מאוד למגרשי הכדורגל, נוצרו שני מצבים. א', מגרשי הכדורגל הפכו למטרד לשכונה הצמודה, ב', ערך הקרקע על הפלאים בגלל שהבנייה התקרבה ויכולת לשנות את הייעוד למגורים. מגרשי כדורגל שהופכים למיזמי נדלן אפשר למצוא כמעט בכל הארץ. בחיפה למשל מדברים כבר שנים על הפיכת מגרשי הכדורגל בקריית אליעזר ובקריית חיים למיזמי נדלן שיכללו מאות יחידות דיור. המגרש הכדורגל של מכבי נתניה אמור להפוך לפרויקט מגורים לאחר המעבר לאצטדיון החדש. כאן מאחורינו היה המגרש המיתולוגי של הפועל יהוד. פה שיחק אחד ולא אחר צביקה פיק. בנינו פה ארבעה מגדלים, סך הכל 240 יחידות דיור. הממוצע של דירת ארבעה חדרים מתחיל ב-1,650,000 שקל. זה קורה גם בגבעתיים. שם המגרש המכונה המחטה שופך בימים אלה לשני מגדלי מגורים שבהם למעלה מ-190 יחידות דיור. המחיר למתעניינים כ-2.5 מיליון שקל לדירה. עליית ערך הקרקע בין מגרש כדורגל למגרש בנייה יכולה להיות פי חמש או פי שישה מהמצב הקודם. העלייה היא גבוהה ועצומה. אז אם גם ביישוב שלכם יש מגרש כדורגל נטוש ויש לכם הון נזיל, יכול להיות שמדובר בהשקעה שכדאי לבחון אותה. נצא להפסקה אחרונה לערב, מיד אחרי.